זה הזמן לנער את האבק מפוליסות הביטוח השונות שיש לכולנו, ויש לא מעט. ביטוח דירה, בריאות, רכב, חיים ועוד ועוד. אנחנו נוהגים לתת אמון בסוכן הביטוח שלנו, ואז לפתע מגלים שהפוליסה חודשה כמעט ללא ידיעתנו, ויש לזה מחיר. אנחנו משלמים יותר. איך צריך לקרוא את האותיות הקטנות והרבות במסמכים שאנחנו חותמים עליהם? המדריך למבוטח, שלום לישראל בחר, מנכ"ל יונט פתרונות. צהריים טובים. חודשים דצמבר וינואר מן הסתם הם החודשים שבהם מתבצעים מרבית הביטוחים וגם החידושים. אנחנו נתחיל דווקא בחידוש פוליסה. מה צריך לבדוק לפני שמחדשים באופן אוטומטי? ראשית דבר, לא לחדש שום דבר באופן אוטומטי. דבר שני, ללמוד מהיום ואילך, להסתכל רק על הסיכונים. הרבה מאוד מהלקוחות מתווכחים או מסתכלים על הדברים הקטנים, האם אינסטלטור פרטי או חברת אינסטלציה מרכזית, ולא מסתכלים על הסיכונים הגדולים, על הקטסטרופות. כי רוב האנשים, מרבית האנשים לא מבינים מה שנותנים להם לקרוא, את המסמכים המרובים וכמו שאמרנו קודם, האותיות הקטנות. אוקיי, אז בשביל זה אני אתן לך דוגמה אחת שנוגעת לכולם, וטוב שנדע. אם אתה מבטח את ביטוח הדירה שלך בביטוח סטנדרטי, אתה בעצם מבטח את ביטוח המבנה. ביטוח המבנה, אם חלילה גרת בבניין של 8 קומות, יש רעידת אדמה שלא נדע, וביום ערבה וזעם אתה צריך לקבל כסף מחברת הביטוח, תקבל בעצם את המבנה עצמו. דהיינו, בנייה בישראל $1,000 למטר, יש לך דירה ממוצעת של 100 מטר, תקבל $100,000. $100,000 היום ערכם 380 או 400,000 שקל, ואתה בסך הכל גרת או הייתה לך דירה של 2 מיליון שקל. חשוב מאוד לבטח, בכל חברה קוראים לזה אחרת, ערך קרקע, ערך שוק, ערך חילוף. חשוב לבטח את הדירה בערכה עצמו. יש לבקש את זה מהסוכן, זה קטסטרופה, הפוליסה תעלה יותר, אבל בשביל זה היא נועדה. זה באשר לביטוח דירה. אני רוצה לשאול אותך קצת יותר ברמת המקרו. כמה שקיפות יש במסמכי הפוליסה? כמה שקיפות בכלל יש מבחינתנו, הלקוחות, כאשר אנחנו מקבלים את אותה פוליסה שאנחנו צריכים לחתום עליה, לא מבינים שום דבר ממה שקורה בתוכה. אוקיי, אז בשביל זה אנחנו, כמובן יש סוכני ביטוח, וסוכני ביטוח לטעמי זה דבר אמין. יש לך יועץ, יש לך סוכן, דבר איתו, תלמד, דבר איתו על הקטסטרופות, דבר איתו על הדברים החשובים, על מה קורה כשמתמוטט לי הבית, כשנגנב, ניתן לך עוד דוגמה קטנה. היום בברירת המחדל של פוליסת רכב שהיא פוליסה תקנית, אם קנית רכב חדש, אתה צריך לוותר מראש על הזכות לקבל ערך כחדש, דהיינו. הוצאת רכב מסוכנות המחירות, דקה אחרי זה, ברגע שהוא הופך ליד שנייה, יום אחרי זה כמובן שהוא שווה כ-20% פחות. אם הוא נגנב יום ריים אחרי חודש למשל? כן, הוא שווה פחות, נגנב. אם לא ביטחת אותו כערכו חדש, לא תקבל את ערכו חדש. כלומר, תמורת תשלום נוסף, לא גבוה במיוחד, זה משתלם, זה שווה. בטל ב-60, אתה מכסה את הסיכונים שלך. מה באשר לביטוח עסקי? גם בביטוח עסקי, ופה העניין רחב יותר, אין פוליסה תקנית כמו ברכב, אין ספור סיכונים וקטסטרופות שיכולים ליפול על מבוטח. אני אתן לך רק עצה אחת, לא אפשר לקרוא לה קטנה, עצה גדולה. ברגע שאתה נניח מזכיר נכס לשם חנות וסוחר נכס ממזכיר, המזכיר ברוב המקרים לא סומך עליך ומבטח את הנכס מטעמו הוא, ביום ערבה וזעם, עוד פעם, יש נזק, חברת הביטוח תשלם לו, אבל, ואתה ברוב המקרים לא יודע את זה, יש לה זכות להיכנס לנעליו ולתבוע אותך או את יקיריך כמי שתרם לנזק, או מי שביצע את הנזק. בשפת הביטוח קוראים לזה שיבוב. אתה צריך לצורך העניין גם ליצור ביטוח, זה לא אותה זיקה, לא ניכנס ללימוד ביטוח פה, אבל אתה חייב לסגור את הפינה הזאת, או להיות מבוטח, או לדאוג, שבפוליסה העסקית שלך תימנע זכות השיבוב בין החברות. זה כל סוכן מכיר ויודע, צריך לדרוש את זה. אני ניסיתי ככה לרשום את הנקודות, אני מאוד אשתדל לזכור, כי אתה מכיר את השיחה השנתית הזאת עם סוכן הביטוח שמודיע לך, ביטוח הרכב מתחדש באופן אוטומטי, אתה בכל זאת יודע שצריך לשים לב לשינויים, אבל זה יהיה כבר בתוכנית אחרת. אני מאוד מודה לך שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה רבה.